שלום לכם, לי קוראים דרור מרמור, ואני עורך את תחום הנדל"ן בקבוצת ידיעות אחרונות. צמד המילים משא ומתן לא תמיד עושה לנו טוב. לחלקנו נשמע כמו ביטוי שמתאים לפוליטיקאים, לאחרים נדמה שהוא דווקא מדהים לסוחרים, ונדמה לכם שאין ברשותכם את התכונות שנדרשות עבור המסחרה הזאת. כמו מיקוח בשוק. אז יש לי שתי חדשות עבורכם, וכמו בכל בדיחה, אחת טובה ואחת רעה. הרעה היא שאין לכם ברירה. לנהל משא ומתן זה לא פשוט, אבל זה חלק מהרכישה של כל דירה. החדשה הטובה היא שכשתבואו מוכנים, תגלו שאתם הרבה יותר טובים בזה ממה שאתם חושבים. גילו שמשמעותו תתבטא בחיסכון של עשרות אלפי שקלים. אז לפני הכל, בואו וניקח נשימה עמוקה, ובעיקר... תיקחו את הזמן. מדובר בעסקה יקרה מאוד, אולי הכי יקרה שתעשו בימי חייכם, ולכן אתם מוכרחים להגיע למשא ומתן מפוקסים, מוכנים, ובעיקר רגועים. גם אם בצד השני דוחקים בכם המוכרים או המתווכים להחליט מהר, כי או הם סוגרים עסקה עם מישהו אחר שעומד לחטוף לכם את ההזדמנות המדהימה. חכו ותנשמו. המשא ומתן הזה, תתפלאו, אינו קריטי רק כדי לשלם כמה שפחות עבור הדירה, אלא גם כדי לעמוד על התנאים החשובים לכם בעסקה. ודווקא בגלל מחירי הדירות המטורפים כאן, אפילו אם תגרדו בסופו של דבר שברי אחוזים של הנחה, זה יהיה יותר מכל מה שתחסכו כנראה בקניות בסופר, לעומת קניות בצרכנייה ליד הבית. עניין שלמענו אתם מוכנים לנסוע, לבזבז זמן ודלק. עכשיו זה כנראה ישתלם לכם יותר. עכשיו בואו נצא לדרך בעזרת כמה טיפים קטנים שיכולים להוביל לחיסכון גדול. קודם כל תשכחו ממחירי מחירון. בשוק הדיור גם רכישה מקבלן, והרבה יותר מכך ברכישה מיד שנייה, הנחה היא שם המשחק. כלומר, אם תתמקחו, תקבלו בוודאות הנחה. כמה הנחה, כמה היא תהיה גדולה, זה כמובן משתנה בין דירה לדירה. גם בין קונה לקונה ובין מוכר למוכר, אבל חשוב לזכור שתג המחיר הוא לא יותר מההזמנה ומנקודת פתיחה למשא ומתן. ואתם יודעים מה? גם אם המוכר צודק, וזו באמת הדירה האחרונה, ויש לו אלף ואחד אנשים כרגע שמסתכלים עליה, אסור לעשות תחת לחץ עסקה שהיא כל כך חשובה. איש המכירות שמולכם מרוויח אחוז או שניים על העסקה, בין אם מדובר באיש שיווק של פרויקט חדש, או במתווך של דירה מיד שנייה. והאחוזים האלה הם המון כסף. לכן הוא יעשה כל מניפולציה אפשרית כדי לבלבל אתכם, ואתם צריכים להיות מוכנים לכך. עוד לפני שתתיישבו מולו, ותיתנו לו להפעיל עליכם את קסמיו. למוכרים יש לא מעט פטנטים שלא חשבתם עליהם. בארצות הברית, למשל, מלמדים סוכני מכירות לאפות עוגה בזמן שהדירה מוצגת ללקוחות. אמיתי לגמרי. למה לאפות עוגה? מסתבר שריח העוגה בתנור משרה אווירה חמה וביתית. גורם לנו לחשוב על המשפחה, אנחנו לא רוצים לצאת משם, רק קנינו את הדירה שלא בטוח שאנחנו רוצים לקנות. אז בישראל עדיין לא עופים עוגות כדי לשכנע קונים, אבל גם פה עושים לא מעט מניפולציה, ואתם חייבים לבוא עם ידע רחב ככל האפשר אל העסקה. בפרק הקודם דובר על איסוף המידע הקנייני, התכנוני והפיזי. בפרק הזה נדבר על המידע הכלכלי, שיסייע לכם לצלוח את המשא ומתן. ובשביל זה אתם צריכים לעשות שיעורי בית, תרתי משמע. שוק הדיור מורכב מהמון עסקאות שלמרבה ההפתעה כולן מפורסמות היום לציבור הרחב. אל תתבעלנו מחיפוש הנתונים, אנחנו בעולם מקוון שבו המידע הוא זמין ובדיקת הנתונים היא פשוטה ממה שאתם מדמיינים. יש היום אתרים באינטרנט שזמינים לכל גולש ובהם תמצאו נתונים מועילים והנגשת מידע שמיועדת בדיוק לכך. להפוך אתכם לקונים חכמים שלא הולכים כמו עיוורים באפלה. תיכנסו לאתר של רשות המיסים, לאתר של מדלן ולאתרים דומים, ותבדקו בכמה נמכרו דירות בשכונה או באזור של הכוונת שלכם. עוד לפני שאתם מגיעים, זוכרים? האתרים הללו ייתנו לכם מידע ששווה המון. מה המחיר הממוצע למטר? מה ההבדל בין דירה חדשה לדירה ישנה? מהם המחירים המבוקשים והנמכרים בשכונות הסמוכות? האם ישנה מגמת עלייה במחירים, התמתנות? אולי אפילו ירידה, אלו לא מאגרים של הצעות מכירה, אלא נתוני אמת של דירות שנמכרו למישהו ששילם עבורם בשבועות או בחודשים האחרונים. זה לא אומר בהכרח שהממוצע הסטטיסטי יהיה נכון דווקא לדירה שבה אתם מתעניינים. בהחלט יש שיקולים כמו מפרט, נוף וכולי וכולי, אבל זה בהחלט ייתן לכם כיוון כללי לגבי המחיר המומלץ. ואם אתם מעוניינים לקנות דירה חדשה מיזם, אל תפחדו להציץ גם בדוחות הכספיים של החברה באתר הבורסה. רוב החברות שמקימות היום דירות בישראל הן חברות ציבוריות, כלומר נסחרות בבורסה, ומחויבות לפרסם את המידע העסקי שלהן. לכן תוכלו לראות את המחיר הממוצע בכל פרויקט, אולי אפילו בפרויקט שלכם, ואגב, גם לא להיבהל לא פעם, לקנות מהם דירות שנמצאות הרחק הרחק על הנייר, אם יש לכם סבלנות, יש לכם זמן, אולי אתם גרים אצל ההורים, אתם תגלו שלקנות דירה בפריסל, מה שנקרא על הנייר, חוסך לכם לא מעט כסף. כי הקבלן שנמצא בצד השני חייב למכור לפחות ל-30% מהאנשים כדי להתחיל להתניע את הפרויקט ולקבל את הכסף מהבנק. ותתפלאו, היום זה לא מסוכן כמו שחשבנו אולי פעם, יש לא מעט ערבויות שמבטחות את הכסף שלכם, ותגלו שאפשר לקבל לא מעט הנחות על מי שיקנה דירה. שנמצאת כאמור הרחק על הנייר ואולי אפילו עוד אין מנוף על הקרקע. בנוסף, אני חוזר לדוחות של החברות שבונות לכם את הבתים. תוכלו לגלות שם מהם שיעורי הרווח של החברה בכל פרויקט, מה שעשוי לסייר לכם להבין גם כמה אפשר ללחוץ עליהם בנוגע למחיר. זאת ועוד, והנה נתון לא פחות חשוב, הדוחות של החברה לבורסה גם יכולים ללמד אתכם עד כמה החברה הקבלנית לחוצה על מכירות ועל מזומן. חברה שצריכה לפרוע בקרוב חוב למשקיעים. מאוד רוצה את הכסף שלכם כדי להתגלגל הלאה. גם אם בדרך, היא צריכה להפחית קצת מהרווח שלה על העסקה. אל תפחדו, גם אם לא קראתם עד היום דוחות בורסאיים, תופתעו לראות כמה הם נגישים וכמה אתם יכולים להיעזר בהם כשאתם מגיעים לאתר המכירות. בכל מקרה, סבלנות היא מילת המפתח. מראש כדאי שלא תצפו מהיזם שלא לנסות למכור את הדירה במקביל. ותהיו בטוחים שהוא גם יגיד לכם שיש עוד לפחות שניים שלושה זוגות שחומדים בדיוק את אותה דירה שאתם רואים. זה בסדר גמור, כי גם אתם בודקים כמה אופציות במקביל, וחשוב שתעשו זאת. תעשו סקר שוק ותראו עוד דירות למכירה. תשוו בין כמה הצעות, זה גם יסייע לכם למצוא את הנכס הטוב ביותר, אבל יותר מכך, זה ייתן לכם עמדת כוח במשא ומתן מול המוכרים. זה מקובל וזה הכרחי, בוודאי כל עוד לא חתמתם על שום דבר. חשוב לזכור שמשא ומתן הוא לא רק על מחיר הנכס. נסו להבין, שוב, מראש בבית, מהם מה עוד הדברים שחשובים לכם. כך לפעמים ניתן לשלם מעט יותר, קרוב למחיר אפילו שדורש המוכר, אבל לקבל בתמורה משהו אחר שיהיה שווה לכם יותר. כך למשל תוכלו להתפשר מעט על המחיר, אך לקבל את הנכס מוקדם יותר, שיחסוך לכם כמובן את דמי השכירות. עוד מגורים אצל ההורים שכולם רוצים לברוח מהם, אולי לקבל מפרט גבוה יותר, ושיחסוך לכם בהוצאות המפרט, וכן הלאה וכן הלאה. פעמים רבות תמצאו שהמוכר אולי יתעקש על המחיר, אבל יותר קל לו להתגמש ביתר הסעיפים, בדיוק אלה שחשובים לכם. תעשו את החישוב מהם הדברים החשובים, לדוגמה פריסת השלומים, שדרוג המטבח, מועדי הכניסה, מזגנים, ריצוף, ביטול ההצמדה למדע תשומות הבנייה ועוד ועוד. כל אחד מהסעיפים האלה זה כסף והרבה, ותתפלאו לראות כמה לקבלן יותר קל להתפשר בהם. הכל פתוח למשא ומתן, גם אם אומרים לכם שכבר אין מה לעשות. אז האם כדאי לעשות את כל המשא ומתן הזה לבד? זה תלוי בעיקר בכם. רק אתם יודעים הכי טוב מה אתם מחפשים, ועד כמה אתם יודעים לשחק את המשחק שאנחנו מדברים עליו. אם אתם לא בטוחים, כן, לפעמים מוטב להיעזר במומחה איש מקצוע כמו מתווך או עורך דין. הוא יוכל לקצר לכם את הזמנים, להקשיח את העמדה שלכם במשא ומתן, זה לא אתם, זה הוא, ואולי גם להציג בפניכם עוד אלטרנטיבות שקיימות בשוק. האם זה שווה אחוז או שניים דמי תיווך? שוב, זה תלוי רק בכם. אפשר לחסוך אותם, אבל רק אחרי שהבאתם בחשבון שגם לזמן יש משמעות וגם לידע של המתווך, שנמצא כל היום בשוק ומכיר את נקודות החולשה מול האנשים ממול. בכל מקרה, בכל מקרה תזכרו, אותם אנשים רוצים בעיקר שתסגרו עסקה, בעוד שאתם רוצים לסגור את העסקה המתאימה והנכונה ביותר. אסור לשכוח שהאינטרס שלכם הוא לקנות את הדירה הנכונה, האינטרס שלהם זה כאמור בעיקר שתעשו אותה. לכן אל תקבלו כל דבר כמובן מאליו. גם כשאיש המקצוע עובד עבורכם, עליכם לזכור, בשורה התחתונה אין מתנות חינם. המון אוכלים מסתובבים היום בחוץ, בעיקר בשוק הנדל"ן, כשכל כך הרבה כסף מעורב בעניין, והם ינסו לפתות אתכם לעשות עסקה. במחיר חלומי, אין כזה מחיר בשוק, כאילו רק הם ורק אתם יודעים עליה. כאמור, אין מתנות חינם, אותם אנשים יכולים לשבת במגדל הכי ממותג באזור, להראות לכם את ההדמיה הכי מרשימה, ולפעמים אפילו להראות לכם איך רגע לפניכם מישהו קנה דירה דומה במחיר גבוה יותר, אבל בסוף בסוף אתם מגלים לא פעם, וכולנו מכירים את הסיפורים כבר מהעבר, לא מעט הבטחות יפות מדי, התבררו כריקות. במפח נפש מאוד גדול של הקונים. תהיו חשדנים. זוכרים עלינו להיות מודעים לכל הסיכונים ולחתור לעסקה עם סיכון מינימלי. שוק הנדלן למגורים בשורה התחתונה הוא ענק. כמאה אלף עסקאות נעשות בו מדי שנה, ואפילו בשוק הדירות החדשות יש בכל רגע נתון יותר מאלף קבלנים שמנסים למכור דירה ונלחמים עליכם. לכן תמונה ורודה מדי עלולה להתברר כנורת אזהרה אדומה. ותזכרו שהכוח תמיד נמצא בידיים שלכם, ולא בידיים של מאות ואלפי הקבלנים שנמצאים ממול. והנה חזרנו לנקודת ההתחלה, סבלנות. שווה להמתין לדירה הנכונה, בתנאים הנכונים, דירה שתשרת אתכם בצורה הכי טובה לאורך שנים. ולסיום, מילה אחת על תום לב. גם לפני שחתמתם או לחצתם יד, זה לא אומר שניתן להתנהג בחוסר תום לב במהלך המסע ומתן. אם החלפתם מספר טיוטות ויצרתם ציפייה אצל המוכר שאתם מתכוונים לקנות את הנכס, מאוד יכול להיות שתהיה לכם בעיה אחר כך לחזור מכל הסיכומים שהשגתם. לכן היזהרו מלטעת ציפיות, אל תבטיחו הבטחות ואל תחתמו על שום דבר לפני שאתם מקבלים ייעוץ משפטי, לפני שאתם מתקשרים למשפחה, כי תמיד גם מדברים איתה, ותתנהגו בהגינות מול המוכרים. זה ישתלם לכם כקונים, וגם ישתלם לכם כבני אדם. מי שמתנהל זה מול זה בכבוד, בדרך כלל יוצא בסוף נזכר, ושיהיה בהצלחה.